בדלס, טקסס, 22 נובמבר 63. נרצח ג'ון קנדי שקראו לו בלי קייס, ירייה אחת בצוואר ושתיים בראש. הלווייתו נערכה בסוף נובמבר. הרווי אוסוולד ירה בו מאיזו סיבה. היינו בצופים, שיחקנו כדורגל, תוך רצח מתחיל בלי מילת אהבה. יום שבת בתל אביב, עיר בלי שמיים, 4 בנובמבר 95. נרצח כנראה פעמיים, 2 יריות מאקדח של מתנקש. הלווייתו נערכה יומיים אחר כך, מטורף אחד ירה בו מטווח קצר. היינו בבית, ישבנו סתם ככה, אחר כך הלכנו לבכות בכיכר. כמה דמעות, כמה נרות, כמה שיגעון עוד אפשר לזהות. כמה ימים, כמה חשיכה יעברו עד שהכל יישכח. ביום ראשון במקום לא ידוע, 23 נובמבר 95. אני כותב את השיר מתוך געגוע, לאן אסע עכשיו ומה אבקש. הימים ימי זעם, יש אומרים שזה ככה, הימים ימי פעם עם ימי עכשיו. איך תבוא מנוחה לארץ הפחד, ורק השאלה מי עוד ירצח. כמה דמעות, כמה נרות, כמה שיגעון עוד אפשר לזהות. כמה ימים, כמה חשיכה יעברו עד שהכל יישכח. כמה דמעות, כמה נרות, כמה שיגעון עוד אפשר לזהות. כמה ימים, כמה חשיכה יעברו עד שהכל יישכח.